מחויבות אישית זו תוכנית של משרד החינוך שלמעשה מחייב את כל תלמידי כיתות י' במדינת ישראל לחוות את חוויית ההתנדבות. בהתחלת השנה בית הספר מציג בפניהם מגוון גדול של אפשרויות, והילדים בוחרים עדיפות ראשונה ועדיפות שנייה. 100% מהתלמידים מחויבים להשתתף, זה תנאי לקבלת תעודת בגרות. היו הרבה מאוד שנים שמגן דוד אדום היה מאוד מועדף. היום אני מניחה שהכבאות, הילדים אוהבים גם מצד אחד אדרנלין ואקשן, וגם את התחושה שהם באמת עוזרים לקהילה. הם נמצאים במסגרת של מחויבות אישית מבתי הספר שלהם. הם יהיו איתנו משהו כמו 3-3.5 שעות פעם בשבוע, ואנחנו מתכוונים להעניק להם הרבה יותר ממה שהם יעניקו לנו. נעניק להם בגרות, אחריות, מוסר עבודה, רצינות. כל מה שקצת חסר לבני נוער אנחנו ניתן להם, ונקווה שנכין אותם ככה בצורה יותר טובה לצבא. יכול להיות שבין בני נוער האלה יש פה כמה קבעים לעתיד, כן. איך המוטיבציה שלהם? המוטיבציה שלהם גבוהה. עוד מעט אתם תראו את זה בתרגיל. אתה בונה קו, אתה מפלג, מוודא שהקו מחבר ופורס אותו. הילדים החמודים האלה מסיימים היום את הקורס, והם ייבחנו גם במעשי, גם ביוני, כדי לראות מה שהם עושים. אנחנו למדנו פה שבוע ימים, מה שלמדנו אנחנו היום נראה מה ההישגים שלכם. כמובן שאנחנו לא מצפים מכם שאתם תהיו כבאים ותלמדו לכבות ככה ב-30 שניות רכב, אבל בגדול מה שאנחנו הולכים לבצע זה שני פעולות כיבוי. פעולה אחת זה לכבות מאגר דלק, כאילו, לא כאילו, זה מאגר דלק אומנאי בקטן, במוצקים. צוות אחד יעשה כיבוי של מוצקים עם נוזלים, לאחר מכן הצוות זז הצידה, הצוות השני יקבל את הרכב. מתקדימים קודמים בעבר, לא מעט נערים שהתחילו את מחויבותם האישית בתחנה הצטרפו לשירותי הכבאות ככבאים מן המניין לאחר שירותם הצבאי. ואכן, מבני הנוער שראינו, יש באמת כבאים מוכשרים לעתיד. עבוד אישית זו משימה שלא עושים סתם בין ברירה, אלא זה חשוב לתרום לקהילה, קצת ללמוד דרך ארץ, וגם הנוער של היום צריך קצת לדעת איך להתנהג ולא יזיק לתרום.